לכולם, אנחנו עוד שתי דקות מהיד, שיהיה לכולם בהצלחה. במהלך החודשים האחרונים, היחידה המרכזית של מחוז חוף הפעילה סוכן סמוי בקרב העבריינים בתחומי המחוז. הפעילות התמקדה בעיקר ברובד העבריינים הבכיר, כאשר ההתמקדות של העבירות היא בתחום האמל"ח, אמצעי הלחימה ועבירות סמים. סוכן זה דבר מאוד רגיש בחברה העבריינית. הוא תוקף אותה מבפנים. אבל שום דבר מזה לא יכול להתבצע מבלי השוטרים שיושבים פה. בעוד מספר שעות תעברו לחלק הגלוי. אם שחר תפשטו על בתיהם של החשודים, תכנסו למעצרים. היום בשעות הבוקר המוקדמות, מאות שוטרים פשטו על בתי החשודים שכנגדם נאספו הראיות במהלך ההפעלה. נעצרו עשרות חשודים, נתפסו מוצגים רבים. 2, 4. במסגרת המלחמה בפשיעה החמורה ולצורך מיגור הפשיעה, משטרת ישראל תמשיך לבצע פעילות מקיפה, בעיקר בתחום האמל"ח ותחום הסמים.